אפשר לראות פה איתור שנראה סטנדרטי, אפשר לראות פה סלון, יש כאן ממש תמונות של משפחה והכל. במגירה מצאנו תמונות שמעלים דברים שהם חשודים, חלק מזה משמרות המהפכה, חלק מזה של חיזבאללה. נכנסים פנימה לאיתור, אפשר לראות שזה ממש קומפלקס של משפחה. ממש אפשר לראות פה את הסלון, מרחב ישיבה כזה, חדר שינה עם ארון, אנחנו מוצאים את הדבר הזה בפית בתוך בית משפחה, בתוך חדר שמשמש למגורים. אפשר לראות פה בגדים של נשים, בית של משפחה רגילה.